שלום שלום, אנחנו במפגש נוסף בתוכנית לא רק פרשת השבוע, מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. המפגש שלנו היום מתמקד באחיות רחל ולאה ובעניינים של גילוי והסתרה, ואיתנו כמעט כמו תמיד אביגדור שינן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, ששוחח עם מיכל ברושי נחמני, האוצרת של התערוכה שדות באגף הנוער והחינוך לאומנות. תהנו. שלום, שלום. שלום רב. שלום גם מיכל. אנחנו כאן בסיור השנתי שלנו בפרשת השבוע אל פרשת ויצא. תחילה כמנהגנו אני אזכור את הנושאים של הפרשה, לאחר מכן נראה איך זה מתקשר לתערוכה מופלאה, 2 קומות. הייתי בדרך לכאן, הופתעתי מהעושר הגדול של הדברים, ואני ודאי נלמד הרבה מאוד על התערוכה, אבל בינתיים נצמד לפרשת השבוע, נראה מה קורה בתוכה, ולאחר מכן נצא לדרכנו כאן יחד. אז הפרשה היא כאמור פרשת ויצא, יש בה כמה וכמה נושאים, אני אזכור את העיקריים מתוכם ונתמקד בנושא שלנו היום, שזה 2 אחיות, רחל ולאה, והסודות שביניהן ומה שקרה איתן. ובכן הפרשה מתחילה ביציאת יעקב מבית אל, או ביציאת יעקב מבית אביו, דרכו לבית אל. בבית אל הוא פוגש בחלום הנפלא של המלאכים, בסולם עולים ויורדים, ושם גם מבשר לו אלוהים על עתידו ועל עתיד צאצאיו. יעקב ממשיך מבית אל, הוא מגיע לחרן, פוגש שם את הרועים, לאחר מכן את רחל, מפגש מאוד מאוד אמוציונלי טעון, מיד נקרא גם מה קורה איתו שם. בעקבות זאת יעקב מתאהב ברחל, לא בלאה, לצערה של לאה, והוא מוכן לעבוד 7 שנים תמורת רחל, וכמובן לבן הרמאי, לבן הארמי, הוא גם רמאי, מרמה אותו, ונדבר הרבה על ההחלפה של רחל בלאה. בסופו של דבר הוא נושא את 2 אחיות, רחל ולאה, 2 שפחות, בלהה וזלפה, ונולדים לו 11 ילדים בפרשה שלנו, כולל בת אחת דינה. בסופו של דבר גם יעקב נכנס לסכסוך כלכלי עם לבן לגבי רכוש, ובסופו של דבר הוא גם בורח משם, לא אומר ללבן שהוא בורח יחד עם נשותיו וילדיו, ורחל גם גונבת את הטרפים של אביה, סוד שהיא היחידה שיודעת עליו. בסופו של דבר לבן מדביק את יעקב, הם נפגשים, כורתים ברית, והפרשה מסתיימת כאן. בתוך שפע הנושאים האלה נדבר על רחל ולאה, ומתחילה הסקרנות שלי, מה ראיתי בדרך לכאן? איך אנחנו בעצם נמצאים, מיכל? אנחנו נמצאים בתערוכת סודות באגף הנוער של מוזיאון ישראל. זאת תערוכה שמוקדשת בעיקר לקהל הצעיר, לבני נוער וילדים, והיא נעשתה תוך כדי שאנחנו ביקרנו בכל האוספים של מוזיאון ישראל, ומצאנו בהם סודות. מצאנו בהם סודות מסוגים שונים. הראשוניים הם הסודות שלנו, שכולנו מכירים, מהיומיום שלנו, שמתבטאים גם בסיפורי המקרא, כמו הסוד של שמשון הגיבור, שעשה טעות איומה וגילה אותו. לאישה, כן, שזה גם חטא על פשע. הסיפור של בת פרעה, שהייתה צריכה לשאת סוד מאוד גדול כל חייה, כשהיא הסתירה את משה בין העברים בארמון. אז זה סוג אחד של סודות. סוגים אחרים של סודות הם חבורות סוד, שמסתבר שיש אותם בכל התקופות ובכל התרבויות, וכולנו מכירים את זה כבר בבית ספר, כשיש לנו את חבורות הסוד שלנו, אנחנו מכירים את זה בספרות. חסמבה, חסמבה לגמרי, והשביעה הסודית, וג'ינג'י, זה כבר הדור של הילדים שלי, נכון, אבל כנראה זה עובר מדור לדור. כדי להראות שזה לאורך הזמן, אבל יש גם חבורות סוד אמיתיות ומאוד מאוד רציניות, באפריקה למשל, יש את הבונים החופשיים הידועים לכולם, ואנחנו גם מציגים כאן את האיסיים, שהיו חבורה סודית, סוד מוחלט בהחלט, עוד יותר מחסמבה, והם כתבו, יצרו מגילה מאוד מעניינת, מאוד מסתורית, ואנחנו נדבר עליה אחר כך. אבל אמרת איסיים, דרך אגב, אני לא מאמין שמדובר באיסיים, זה ויכוח גדול במחקר. זה נכון, זה נכון. אני אומר בדרך כלל קט ים המלח זה יותר ניוטרלי, אבל נאמר איסיים, מה יש עוד בשפע הגדול הזה? יש לנו התייחסות לאנשי הסוד, אנשים
שיודעים או טוענים שהם יודעים את הסודות הגדולים שמעבר למציאות, שיודעים לרתום נגיד את הטבע ואת הכוחות שלו ולהשפיע על החיים שלנו, כמו אנשים שכותבים קמאות, כמו מרפאים בכל מיני תרבויות שמרפאים על ידי כל מיני טקסים מיוחדים. אז זה סוג אחר של סוד שאנחנו מתעסקים בו. והתערוכה מסתיימת בסוד של המוזיאון, בעצם במקום שבו המוזיאון מפצח סודות, כי המוזיאון זה מה שהוא עושה חלק גדול מהזמן, הוא מקבל, אוסף כל מיני פריטים עתיקים, חדשים, מתרבויות שונות, והרבה פעמים החפצים האלה מגיעים עם הרבה תעלומות וסודות סביבם. לפעמים יש חומרים בתוך החפצים שאנחנו לא יודעים מה הם, לפעמים אנחנו לא יודעים מה מקור החפץ, ובמעבדות של המוזיאון והאוצרים כמובן, החוקרים, מנסים לפצח את הסודות האלה. יש לנו הרבה מה לעסוק בו, אבל את יודעת, מבחינתי, פרשת השבוע והמדרשים עליה מזמנים אך ורק עיסוק בסודות של דמויות מקראיות. אז אני מציע שאני אדבר על דמויות מקראיות, ומפעם לפעם נקטע, ואת תסב את תשומת ליבנו לסוג אחר של סודות שנמצא כאן. ראיתי גם קופסאות למיניהן, ראיתי גם שפע של דברים. אז אולי נעבוד בצורה כזאת של כמה סודות מקראיים עם משהו מהתערוכה הנפלאה הזאת, וכך אנחנו נתקדם קדימה. אז תחילה בעצם, אתם הגדרתם את המילה סוד. מה זה בעצם סוד לפי עבודתכם? סוד, ההגדרה שלו היא פשוטה. דרך אגב, אנחנו בחנו את זה עם ילדים קטנים, והם כולם ענו את התשובה המילונאית של הסוד. הם הבינו את ההגדרה של הסוד בצורה נפלאה. סוד הוא מידע שמוסתר מאנשים מסוימים או מכולם. לפעמים יש לנו סוד, נושאים סוד שאף אחד אחר לא יודע, וזה בעצם ההגדרה הפשיטית שלו. סוד משפחתי, יכול להיות סוד משפחתי, סוד צבאי, סוד כלכלי, סודות רבים. זה נכון, אבל אנחנו לא נעסוק אני לא אעסוק בסוג אחד של סודות, זה המיסטיקה. כל אותן סודות נפלאים שאנשים יודעים את מבנה האלוהות ואת המרכיבים שלה, מה שנקרא קבלה וכיוצא בזה, או הסודות של מה קרה לפני בריאת העולם, בזה אני לא רוצה לעסוק. אני אעסוק אך ורק בסיפורים המקראיים של סודות, ואני אומר עוד משהו, המילה סוד היא מילה מקראית, היא לא מילה חדשה, וסוד זו אותה משמעות בדיוק. ספר משלי אומר למשל, הולך רכיל ומגלה סוד, נאמן רוח מכסה דבר. יש כיסוי ויש גילוי, ואני חושב שהשורשים לכסות ולגלות חוזרים כל הזמן. סוד מכסים אותו או מגלים אותו, יש גם סוד גלוי, שזה למעשה היברידי. סוד גלוי זה סוד שכולם יודעים אותו, רק מניחים שהוא בעצם סוד. עמוס הנביא אומר בין השאר, שלא יעשה אדוני אלוהים דבר, כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים. אז זה סודות אלוהיים לנביאים, אני לא אדבר עליהם. אבל יש עוד משמעות אחת למילה סוד במקרא, והיא פחות מופיעה בלשוננו שלנו, וזה סוד בשם קבוצה, חברים. למשל, תהילים פרק קי"א מתחיל ואומר, הללויה, אודה השם בכל לבב, בסוד ישרים ועדה. סוד זה קבוצה, כך שהסודות, חסמבה וכולי, זה לא המצאה מודרנית, כבר המקרא מכיר את המילה סוד כקבוצה שיש להם את הסודות שלהם, החבורות שלהם. אולי עוד ציטוט אחד בתור התחלה, רק מתאבן, מצאתי אותו מאוד מעניין, היה חכם בשם בן סירה, שחי במאה השנייה לפני הספירה. השאיר לנו כמה וכמה כתבים, וחלק מדבריו מצוטטים אפילו בתלמוד, ומשפט יפה שהבאתי ממנו, ואולי צריכים לזכור אותו, הוא אומר כך, רבים יהיו דורשי שלומך, גלה סוד לאחד מאלף. כלומר, אל תפזר את הסודות שלך לכל 1000 חבריך, לא כל אדם ראוי שיהיה לו סודות. אז אם את מסכימה להגדרה של סוד כך, דבר מכוסה, שאדם יודע או כמה יודעים, ואין לגלות אותו, והגילוי עשוי להיות קטסטרופלי. יכול לגרום נזק. הרי אסון. יכול להיות הרי אסון. אז בואו נתחיל בסיפור המקראי, שאנחנו נעסוק בו במרכז פרשת ויצא. ובכן, יעקב מגיע לחרן, מדבר עם הרועים שם, עודו מדבר עמם, ורחל באה עם הצאן אשר לאביה, כי רואה היא. ויהי כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו, ואת צאן לבן אחי אמו, ויגש יעקב
ויגל את האבן מעל פי הבאר, וישק את צאן לבן אחי אמו. כולנו זוכרים שעל פי הבאר הייתה אבן אדירה, ועד שלא באו כל הרועים, אי אפשר לגלול אותה, אבל יעקב, שרואה את רחל לפתע, עזוז וגבורה, הוא גולל את האבן. ואז אחרי שהוא השקע את הצאן, וישק, יש וישק. וישק יעקב לרחל, ויישא את קולו ויבק. למה הוא בכה? הסיפור המקרי מלא סודות. המדרשים שנעסוק בהם אחר כך מנסים לגלות את הסודות. למה בכה יעקב? בכל מקרה, בעקבות זאת, ויאמר לבן ליעקב, לבן אומר לו, אחי אתה ועבדתני חינם, הגידה לי מה משכורתך, מה אתה מבקש תמורת העבודה? וללבן 2 בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל. והנה לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. מכאן ברור שאחת הייתה יפה והשנייה הייתה פחות יפה. מה זה עיניים רכות? זה גם כן סוד שהמדרשים מפצחים אותו. ויאמר לבן, טוב תיתי אותה לך, מתיתי אותה לאיש אחר, שבה עמדי. ויעבוד יעקב ברחל, יעקב מציע ואומר ללבן, אעבודך 7 שנים ברחל בתך הקטנה. הוא מוכן לעבוד 7 שנים תמורת רחל בתך הקטנה. על המילים רחל בתך הקטנה עוד נדבר. לבן מסכים, ואז ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים. ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. אמיר שלו כתב רומן בשם כימים אחדים, ואני פעם הופעתי יחד איתו באיזה אירוע, והוא אמר לי, אלה המילים הכי יפות בתנ"ך. והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. הוא אמר לי כמה הוא מצטער שהוא לא כתב את המילים האלה, כל כך יפות. 7 שנים חולפות ביעף. והנה לאחר 7 שנים, ויאמר יעקב אל לבן, הבה את אשתי, כי מלאו ימי ואבוא אליה. ויאסוף לבן את כל אנשי המקום, ויעש משתה. ויהי בערב, ויקח את לאה ביתו, ויבא אותה אליו, ויבוא אליה. בחשכת הלילה, נשים תמיד היו מכוסות, לכל יותר ראו את העיניים, יעקב לא מזהה שמי שבא אליו זו בעצם לאה. ויהי בבוקר, והנה היא לאה. ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי? הלא ורחל עבדתי עמך, למה רימיתני? ואז לבן מתמם, ויאמר לבן, לא יעשה חן במקומנו, לתת הצעירה לפני הבחירה. את יודעת מיכל, פגשתי משפחות מסורתיות, גם לא יהודיות, שלא מחתנים את הבת הקטנה עד שהגדולה לא נישאת. זה ממש יכול להיות טרגדיה. אז זה במקומנו, לא נותנים את הצעירה לפני הבחירה. ואז לבן, לאחר שהוא טוען שאי אפשר לתת את הצעירה לפני הבחירה, הוא מציע לו ואומר, מלא שבוע זאת, כלומר בוא נחגוג את 7 הימים של החתונה של זאת, של לאה, וניתנה לך גם את זאת, ניתן לך גם את רחל, בעבודה אשר תעבוד עמדי עוד 7 שנים אחרות. יש פה טעות מאוד מקובלת, שהניחים מניחים שיעקב חיכה 14 שנה לרחל. זה לא נכון. אחרי השבוע של חתונת לאה, הוא מיד קיבל את רחל, ועבד 7 שנים נוספות. אז הוא עבד 14 שנים, אבל הוא היה נשוי לרחל 7 מתוכן. ואז ויעש יעקב כן, וימלא שבוע זאת, גמרו את שבוע החתונה של לאה, ויתן לו את רחל ביתו לא לאישה. זה הסיפור. יש לו כמה סודות כמובן, בייחוד הסוד הגדול של החלפת לאה, רחל בלאה. מי ידע על זה? האם אנשי המקום ידעו? האם רחל ידע? נעסוק בכל הדברים האלה. אבל קודם שנמשיך לאוצרות שפה קורצים מסביבי, אני רוצה לומר משהו על רחל ולאה, כי אנחנו לומדים את נושא רחל ולאה. אם משהו פה נראה לך דורש הסבר, אז תעצרי אותי. קודם כל, סוד אחר. בנות כמה היו לאה ורחל לדעתך שהסיפור הזה מתרחש? זו שאלה פנטסטית. אני חושבת על אבל פן ועל הציורים שלו, ושם הן נראות ממש צעירות, 12, 13, משהו כזה. אוקיי, אז אגיד לך בת כמה היו לפי המדרש? לפי המדרש? המדרש קובע שהן היו בת 22. קצת מבוגרות. זאת אומרת שהם חשבו שהן תאומות? יפה, הן היו תאומות, בנות 22, כלומר יעקב פגש אותם כשהיו בנות 15, והוא חיכה 7 שנים כדי להתחתן איתן. לכן המדרש קובע שהן בנות 22, והיו תאומות, וכל ההפרש בגיל בין לאה לבין רחל זה כמה דקות שבין לידת תאומות. זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה, המדרש עוסק בשאלה שדיברנו עליה, יעקב בוכה. למה יעקב בוכה שרואה אותה? מה את אומרת? למה הוא בוכה? אני חושבת שהוא עשה כאן 3 דברים
שגברים צריכים ללמוד מהם כשהם מחזרים אחרי אישה. אוי ויי. אחד, זה גולל את האבן, הוא הרקולס. מאצ'ו, נכון? אחר כך הוא נושק לה. ואז הוא פורץ בבכי, זאת אומרת שהוא בחור מאוד רגיש. הוא לא רק הרקולס, הוא גם איש מאוד עדין ורגיש. פירוש יפה, אני מקבל, אגיד לך מה המדרש אומר. אוקיי. לפי המדרש למה הוא בכה, המדרש מביא שני הסברים. לפי הסבר אחד הוא אומר, כאשר אליעזר בא לקחת את רבקה, הוא בא עם רכוש וגמלים, ואני בא בידיים ריקות, מה יש לי לתת? והוא בכה. אבל הפירוש שני יותר יפה, למה בכה? ראה שאינה נכנסת עמו לקבורה. הוא כבר ראה שלא תיקבר לידו, כי הרי היא נקברה בבית לחם, והוא קבור עם לאה, מערת המכפלה. באותו רגע כבר נודע לו, וכבר בכה מצער על עתידה, והוא לא גילה לה לעולם. כלומר, הנה דוגמה לסוד, האדם הולך עם אישה, הוא יודע, כיוון שהוא נכון בכוחות אלוהים, הוא יודע שהיא לא תיקבר איתו, הוא יודע שתמות לפני אחותה, והוא שומר את זה, איזה משקל כבד זה יכול לתת על אדם, דיברנו על משקלים. עוד עניין לגבי העיניים של לאה. זה הציק למקורות, מה זה עיני לאה רכות? מה פירוש רכות? ובכן יש סיפור מאוד מעניין על אדם, על האמורה של רבי יוחנן. אמורה של רבי יוחנן פירושו אדם שעמד לידו, בתקופה הקדומה, ליד כל דרשן גדול עמד אדם שחזר בקול רם על מה שאמר הדרשן. אחרי הכל בלי אמצעי הגברה וכולי, באולם גדול זה לא יכול לשאוג, אז עמד ליד הדרשן, עמד איזה אמורה שאמר בקול רם את דבריו, והאמורה של רבי יוחנן, את העניין של עיני הלאה רכות, הוא פירש, היו באמת רכות, כלומר מסכנות ועלובות. ואז הוא מעליב אותו, היית מאמינה, אומר לו, העיניים של אמא שלך היו רכות. עיני אמך היו רכות. לא כך צריך לפרש, אלא היו רכות מבחייה. שכך היה תנאים שהגדולה, לאה, תנסה לעשיו, והקטנה רחל תנסה ליעקב. ולאה ידעה שעשיו הוא רשע או מרושע וכו', והיא בכתה, והדמעות שלה הם שבא לידי ביטוי בעיני הרכות. המדרש מזכך את דמותה של לאה, אפשר לצייר ככה את לאה ואת רחל, אלה ציירות ספרותיות. נורא יפה. זה מפני שעשיו גם הוא כתאום, בעצם הוא הבכור. נכון, הוא התאום הבכור, הוא היה מיועד לבכורה. הוא היה מיועד לבכורה. ולאה עמדה על פרשת דרכים, אומר המדרש, ששאלה אנשים מה טיבו של עשיו, שסיפרו לה מה טיבו, היא בכתה, ומהבכי הזה עיניה נהיו רכות. כלומר זה לא מום קבוע, אלא זה מום שבא בבכי ארוך, שברגע שהיא תנסה ליעקב כמובן הוא ייעלם. בנקודה האחרונה שלא יכולתי לא להביא אותה, למרות שממש לא עניין של סודות, יעקב אומר ללבן שהוא יישא את בתך רחל, בתך הקטנה. 3 מילים, רחל, בתך הקטנה. היום זה ביטוי די מקובל בלשון של יודעי ספר, שאני רוצה לומר משהו מדויק, אני מדבר איתך או איתך ברחל, בתך הקטנה. מה הסיפור? אומר יעקב ללבן, אני יודע שאתה רמאי, כל אנשי המקום רמאים, לכן אני רוצה לדייק איתך, אני אעבוד אותך 7 שנים ברחל, רחל, ולא איזה לאה, רק ברחל. בתך, רחל בתך, שלא תביא לי איזה רחל אחת מן השוק, הבאתי לך רחל, רחל בתך. ואיזה בתך? בתך הקטנה, שלא תחליף את השמות שלהם. אני רוצה את רחל, בתך הקטנה, ואומר המדרש שלא עזר לו. אפילו אתה לוקח את האדם הרשע, ושם אותו בתוך מתקן של ניסור, ואתה מנסר אותו, את הרשעות שלו לא תוכל להוציא. לבן מצייר פה בבון שלילי ביותר, והנה אמרנו משהו על לאה ועל רחל, אולי עוד נקודה, אני חושב מאוד חשובה, שרה הייתה עקרה עד שזכתה ללדת את יצחק. רבקה הייתה עקרה עד שזכתה ללדת יעקב ועשיו. רחל הייתה עקרה עד שזכתה, לא בפרשה שלנו אפילו, או בסוף הפרשה שלנו, ללדת את יוסף, אחר כך את בנימין. מה עם לאה? לאה היא ולדנית, היא הולדת שם, לפי המדרש גם לאה הייתה עקרה. המדרש הרגיש שבאיזשהו מקום הסיפור המקראי לא הוגן עם לאה. לכן המדרש טוען שעקרות היו גם שרה, גם רבקה, גם רחל, גם לאה, גם אמא של שמשון, סיפור ידוע, וגם חנה, עם שמואל וציון בכלל ירושלים, שזה מאוד סימבולי. ומה הראיה? כתוב, וירא השם כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה. כאילו בגלל שהייתה שנואה ויעקב לא אהב אותה, אז העקרות שלה נפטרה על ידי דרך פלאית. זה ודאי מדרש. אבל זה בעצם משווה את שתי החיות. הן באותו גיל, בהפרש זעיר של יום, שתיהן יפות, אחת רק זמנית פחות יפה, שתיהן היו עקרות, ומבחינה זו יצאנו לדרך עם שתי החיות זהות מהרבה מאוד בחינות, אלא שלבן גם מרמה אותו.
אז לפני שנעבור לעניין הזה, אני ראיתי פה חלק שלם שעוסק בסיפורים מקראיים. נכון. אז אולי נדבר עליו. בשמחה רבה. אז בעצם אנחנו לא עוסקים בסיפורים מקראיים פר סה, זאת אומרת רק כי הם סיפורים מקראיים, אלא מפני שבחרנו סודות גדולים שחשבנו שאנשים מכירים אותם והם מפתיעים. למשל, אני לא חשבתי על בת פרעה כנושאת סוד לפני שעשיתי את התערוכה הזאת, ופתאום מישהי אמרה לי את זה, והבנתי שהיו לה חיים מאוד מאוד קשים. מצד אחד הסוד הוא חשוב כי הוא נותן לנו כוח. כשיש לנו סוד אנחנו נעשים עוצמתיים יותר. אבל מצד שני זה מאוד מאוד קשה לחיות עם סוד, ובעיקר אולי עם סודות של אחרים, אם אחרים גילו לנו סודות. זה דבר שמאוד מאוד קשה לשאת אותו. על מי סיפרו שהוא היה חייב לספר סוד שיש לו אוזני חמור? על המלך מידס כמובן, כן. המלך מידס, הסיפור היה שהוא היה לא כל כך חכם. ובתחרות שנעשתה בנגילה על חליל מול האל אפולו, הוא בחר בחלילן ולא באל אפולו. אז כמובן שהאל אפולו לא מאוד שמח על כך, והוא גידל לו על המקום אוזני חמור. המלך מידס חבש מצנפת על ראשו כדי שלא יראו אותה, אבל היה אדם אחד שהיה חייב לראות את זה, וזה הספר שלו. אז כל פעם שהוא בא לספר אותו, והם עשו את זה כמובן בהסתר, ורק לספר היה מותר להיכנס, הוא היה מספר את המלך מידס, ונשלח לדרך עם אזהרה חמורה. לא לגלות את הסוד. לא לגלות את הסוד. אז הוא לא עמד בזה יותר, הוא באמת נשא סוד נורא. מה שהוא עשה זה שהוא הלך ולחש את הסוד לתוך באר, יש כל מיני גרסאות שהוא לחש את זה לתוך באר, או לחש את זה באיזשהו שדה לבור שהוא פער באדמה, ואז צמחה מאותה האדמה, צמחו קני סוף, שלחשו מלך מידס, הוא בעל לאוזני חמור, מלך מידס בעל לאוזני חמור, וככה סוד. הוא היה חייב לפרוק את זה, הוא היה חייב לפרוק את זה. זה די מובן, חייב לפרוק. אז מה יש לנו כאן בחלק הזה של הסיפורים המוכרים? אז בסיפורים המוכרים, אנחנו דיברנו על בת פרעה, יש לנו את שמשון, ששוב עשה טעות חמורה וגילה את הסוד שלו לדלילה אשתו, וזה היה סופו כמובן, מפני שהיא גילתה את זה לפלישתים. דרך אגב, היא בגדה בו פעמיים, לא רק עם השיער, לא רק שהיא גזרה את שיערו, אלא גם היא גילתה להם את פתרון החידה, כשהוא שאל אותם חידה. לא, זו לא הייתה גלילה, זו הייתה אשתו הראשונה. אשתו הראשונה, אז פעמיים הוא נפל בידי אנשים שלו. לכן אומר המדרש, לעולם סוד אל תגלה לאישה, אפילו לאשתך. אבל אנחנו לא נהיה יותר מדי אקטואליים. אוקיי. אז הסוד של שמשון, זה אחד שמשון, הסודות. עוד סוד, שאולי הוא הסוד הראשון בעולם, אנחנו מציגים כאן, הוא הסוד של גן העדן, הסוד של אדם וחווה. בעצם אסרו עליהם למצוא את הפתרון לסוד, למה הם העצים האלה הקסומים, שאסור היה להם בשום אופן לנגוס בפריים, וחווה היא נשוב אישה, מתפתה ובעצם גורמת לכך שהסוד מתגלה, הידע, ההבדלה בין טוב לבין רע. זה עונש גדול. זה עונש נורא, בעצם האדם מגורש מגן עדן בעקבות הדבר הזה. אנחנו מניחים שהילדים מכירים את הסיפורים האלה, על גן עדן, על שמשון, על בת פרעה, כן. זה הייתה עצם הבחירה. זה הייתה עצם הבחירה. יש עוד סיפור מפורסם, שאני לא בטוחה שכל הילדים מכירים אותו, אבל הוא מאוד נפוץ בשפה אפילו. אנחנו אומרים תיבת פנדורה. פנדורה הייתה, לפי המיתולוגיה היוונית, האישה הראשונה. וכדי להכשיל אותה בעצם, האלים נתנו לבעלה שלא היה חכם גדול, שוב אנחנו חוזרים כאן כמה טיפשים בסיפור הזה, תיבה שהייתה בעצם קופסת תכשיטים, ואמרו לו שמור את זה אצלך בבית ואסור לכם בשום אופן לפתוח אותה.
נו, פנדורה הסקרנית הסתובבה סביב התיבה הזאת, הסתובבה והסתובבה, והסוף היה שהיא חשבה שבעלה מסתיר ממנה תכשיטים, צריך להבין מה הייתה המוטיבציה שלה. והסוף היה שהיא פתחה את התיבה וכל הצרות, כל המחלות, כל הדברים הכי איומים מהעולם, פרצו מהתיבה החוצה, היא מהר סגרה את המכסה, וכשהיא פתחה אותו שוב בזהירות, זכה לחוצה עוד יצור קטן, וזאת הייתה התקווה. לפחות. כן. זאת אומרת שגם היוונים חשבו שאנשים הם מקור כל רע במה שקשור לפטפטנות יתר וגילוי סודות. כן. אז יש לכם, באיזה צורה יש לכם תיבת פנדורה? יש לכם ציור יש לנו, מה שאנחנו מציגים זאת תיבת תכשיטים מיוון העתיקה. אנחנו לא יודעים כמובן איך התיבה של פנדורה נראתה בדיוק, אבל היא הייתה כגון זו, היא דומה לתיבה שאנחנו מציגים בתערוכה. המדרש מספר אותו סיפור על חווה, על אדם ועל חווה, שאלוהים ציווה עליהם, התיר להם לאכול את כל העצים, רק ציווה שאחד מהם לא לגעת בו, שמזכירים למישהו 1000 פעמים בזה אל תיגע, בכל דבר תיגע, בזה אל תיגע, כולנו יודעים שדבר ראשון שהוא יעשה, הוא ילך ויגע. ואז חווה באמת פתחה, ויצא נחש והקיש אותה, וכולנו משלמים את המחיר היקר, בגברים עובדים, נשים סובלות בלידה וכו'. גילוי סודות מאוד מאוד דרמטי. מאוד דרמטי ומסוכן. כן, אז נחזור לאה ורחל ברשותך, עזבנו אותם. ובכן מסתבר שהתורה מספרת שלבן כינס את כל אנשי מקומו וערכו משתה. מה אומר המדרש? המדרש תמיד מרחיב את הסיפור המקראי, לעתים יוצר יצירות ספרותיות נפלאות ורבלית. אפשר גם לצייר אותן, אבל נראה אותן. ויאסוף לבן את כל אנשי המקום ויעש משתה. מה אומר המדרש? כינס את כל אנשי מקומו ואמר להם, יודעים אתם? היינו דחוקים למים, וכיוון שבא הצדיק הזה נתברכו המים. זה מסורת אחרת שבזכות יעקב המים זרמו מן הבאר בלא הפסקה. יודעים אתם? היינו דחוקים למים, וכיוון שבא הצדיק הזה נתברכו המים. אמרו לו כן, מה נעשה? אמר להם, אם אתם רוצים נרמה אותו, ניתן לו את לאה שהוא אוהב, כי הוא אוהב את רחל יותר. ניתן לו את לאה שהוא אוהב את רחל יותר, הוא יעבוד פה עוד 7 שנים. וכולם הסכימו. אז מה הוא עשה? תנו לי משכונות שלא תגלו את הסוד. תנו לי משכונות. הוא רוצה להיות בטוח שאיש לא מגלה, כל אחד השאיר לו משכון, ואילו הוא היה מגלה את הסוד, היה מאבד את המשכון. נתנו לו את המשכונות. מה עושה במשכונות הרמה הזה? הלך מכר אותם, וקנה בזה את היין ואת השמן ואת כל הדברים למשתה. הוא גם רימה את אנשי מקומו שלא ידעו, שהוא הסתיר מהם את העובדה שאת המשכון לא יראו אף פעם, כי הם יאכלו וישתו אותם בסעודה. ולמה נקרא שמו לבן הארמי? שרימה באנשי מקומו. ארמי, רמאי, זה משחק מילים מאוד מאוד ידוע. טוב, בערב כיבו את הנרות. אמר להם, מה זה כיבוי הנרות? הוא רוצה לראות את אשתו. אמרו, מה, אנחנו פרוצים כמותכם? פה המפגש הראשון בינו לבינה הוא בלילה. וכל הלילה הוא דיבר את רחל, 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 והיא ענתה לו כאילו היא רחל. כלומר, הוא לא ידע שהוא נמצא בעצם עם לאה. בבוקר הוא לאה. מה הוא אומר לה? את רמאית, בת רמאית. לא בלילה קראתי לך רחל ואת ענית לי? אז מה אמרה לו? יש סופר שאין לו תלמידים? זה לא היה אביך יצחק שקרא עשיו עשיו ואתה ענית לו? כמו שאתה רימית את אביך, וזה עוד סוד שמסכן יצחק לא ידע. הסתירו ממנו את העובדה שמי שבא אליו עם גדיי עזים וכולי, זה בעצם יעקב. אתה רמאי בן רמאי, כמו שעשית אתה לאביך, עשיתי לך. ואז למדנו את הלקח של לרמות, זה דבר מסובך, מי יודע מה יקרה. קודם כל, שים לנו לתמונה הזאת שמאוד נוגעת ללב. לאה במיטה עם יעקב, הוא קורא לה כל הזמן רחל, והיא יודעת שליבו לא איתה. ליבו עם רחל, ובכל זאת היא בישיבה ועונה לו. והתמונה הזאת של יעקב ולאה ורחל ברקע, קיבלה ביטוי עוצמתי הרבה יותר במדרש למגילת איכה. מדרש למגילת איכה, שעוסק הרבה בחורבן ובצרות וכיוצא בזה, מספר על כך שבזמן החורבן כל האבות, אברהם, יצחק ויעקב וגם משה רבינו וגם ירמיהו, כולם באו לאלוהים בניסיון לשכנע אותו לא לפגוע בעם, לא להשמיד את ירושלים, לא להרוס את המקדש, ולא עזר להם. אברהם, יצחק ויעקב, משה וירמיהו נדחו על ידי האלוהים בטענה שהם אין בכוחם לבטל את הגזרה. ואז קפצה רחל אמנו. באותה שעה קפצה רחל אמנו לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה,
ריבונו של עולם, גלוי לפניך, יעקב עבדך אהבני אהבה יתרה, ועבד בשבילי לאבא 7 שנים. וכשהשלימו אותן 7 שנים, והגיע הזמן נישואי לבעלי, יעץ אבי להחליפני בשביל אחותי. והוקשה עליי הדבר עד מאוד, כי נודעה לי העצה. כלומר, הסוד הזה היה ידוע לרחל. רחל ידעה שהם מתכוונים להחליף אותה בלאה. והודעתי לבעלי, היא סיפרה את זה ליעקב, ומסרתי לו סימן שיכיר ביני ובין אחותי, כדי שלא יוכל אבי להחליפני. כלומר, נתנה לו איזה סימן, איזה קוד, או לחיצת יד, כל דבר תדע, רק אני ואתה יודעים. זה סוד משותף לשנינו, כמו בהצפנה למעשה, נכון? כמו שרק המצפין והמקבל את ההצפנה יודע, מסרה לו סימן שיכיר ביני ובין אחותי, כדי שלא יוכל אבי להחליפני. ולאחר מכן אומרת רחל לאלוהים, ניחמתי בעצמי, התחרטתי, וסבלתי את תאוותי, עצרתי את התאווה להתחתן, וריחמתי על אחותי, שלא תצא לחרפה. מה היה קורה לו בלילה לאה הייתה מגלה שהיא לאה ולא יעקב? איזה חרפה ללאה. שהיא לא הייתה יודעת את מילת הקוד, שהיא לא הייתה יודעת את ההצפנה. לכן היא אומרת יפה, ניחמתי וריחמתי על אחותי, ובערב מסרתי לאחותי את כל הסימנים שמסרתי לבעלי, כדי שיהיה סבור שהיא רחל ולא לאה. עכשיו תשים לדברים הבאים שהם אולי הדבר הכי קיצוני. ולא עוד אלא שנכנסתי תחת המיטה שהיה שוכב עם אחותי והיה מדבר עמה והיא שותקת, ואני משיבתו על כל דבר ודבר כדי שלא יכיר לכל אחותי. איזה תמונה זאת אישה שוכבת תחת למיטה שעליה בעלה המיועד ואחותה, והיא מדברת בקולה כי את הכל הוא הכיר, לא את המראה. ואז אומרת רחל לאלוהים, וגמלתי חסד עמה, ולא קינאתי בה, ולא הוצאתיה לחרפה. ואתה, תחשב אומרת לאלוהים, אני בשר ודם, בשר ודם, בשר ודם, אפר ואפר, לא קינאתי, ולא הוצאתי אותה לבושה וחרפה. אתה, אומרת לאלוהים, מלך, חי וקיים, למה קינאת לעבודת כוכבים? אז מה אם הם עבדו עבודה זרה? לא יכולת לרחם, הרי זו עבודה, אין בה ממש. והגלית בניי ונהרגו בחרב, מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל, אני מחזיר את ישראל למקומם. לא בזכות אברהם, יצחק ויעקב, לא בזכות משה, לא ירמיהו, בזכותך רחל, דכתיב, כה אמר השם, ברמה נשמע דהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להנחם על בניה, ומה אומר לה אלוהים? מנעי קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, וכתיב ושבו בנים לגבולם וכו'. רחל דווקא, היכולת לשמור סוד כואב כל כך, ולא לגלות אותו, יש פה 2 סודות, הסודות בינה לבין יעקב, והסוד שידעה את הרמאות הזאת, ולא אמרה דבר וחצי דבר בהולדתה של רחל. אז תיקנו את הרושם של הנשים בינתיים. זה מה שרציתי להגיד, שכאן יוצא שדווקא האישה היא אוקיי, אז לפני בוא נעבור לזה אגף אחר פה שאת רוצה. כן, אז אפרופו ההצפנה, יש לנו פרק בתערוכה שעוסק בהצפנה, אנחנו מראים בו גם איך מצפנים ציור. יש שיטה שנקראת אנמורפוזה, שבה אתה לוקח ציור רגיל ובעצם מורח אותו על מין חצי עיגול, ורק אם תשים גליל של ראי במרכז, הציור ישתקף נכון בתוך גליל המראה. למה יש לו דבר כזה? אז קודם כל זה היה שעשוע, במאות ה-16 וה-17 זה היה מאוד נפוץ והצעירים אהבו להשתעשע עם זה, אבל הם גם הסתירו ככה ציורים אירוטיים למשל. אז אנחנו לא מראים את זה פה, אבל זה היה פעם מאוד מקובל. מי שהסתכל לא נכון לא ראה שזה אירוטי. לא, אם הוא מסתכל על הציור עצמו, הוא לא יכול לראות עליו שום דבר. זה הצפנה של ציור. רק אם מגיע, עומד עמוד הראי במרכז, אז אתה רואה, אז זה משקף את זה. וכמובן אנחנו מתייחסים גם להצפנות, כמו שאנחנו מכירים אותם, החלפות של אותיות ודברים מהסוג הזה. דרך אגב, כת מדבר יהודה היא
שוב, לא ידעתי את זה לפני שעשיתי את התערוכה הזאת, אז מסתבר שיש כמה מגילות שעוסקות בתוכן של הלימודים של המצטרפים לכת, ומי שכתב את זה רצה להצפין את הטקסט שלו, כן, לא כל אחד יוכל, תיפול לידו המגילה, שהוא לא יקרא את הסודות הגדולים של הכת הזאת. אז הם השתמשו בהצפנה אמנם די פשוטה וכזאת שקל לפצח אותה, אבל למשל הם השתמשו באותיות יווניות במקום אותיות עבריות וכל מיני תעלולים מהסוג הזה. ומי שאחראי למילה הצפנה כמובן זה יוסף, שעוד נזכיר אותו בהמשך. הרי פרעה נתן לו את השם המשונה צפנת פענח, שתי מילים מצריות שלא ברור לי מה פירושן, אבל המסורת היהודית והישראלית פירשה צפנת שזה להצפנה ופענח זה לפענוח. כולנו יודעים את כל המלאכה של הצפנה ופענוח שבא בזכות דמותו של יוסף. אז יש לכם פה אגף של הצפנה ואגף של קמעות. נכון, אנחנו יושבים עכשיו בתוך האגף של הקמעות, ומאחורינו יש קמע גדול, אמנם עשוי בהרבה חלקים, של האומן איתם טובול, שהוא אומן, גרפיקאי, איש עם המון הומור. והוא לפני שנים ספורות התחיל לקרוא למפעל שלו עם קמעות, הוא קורא לזה רשות הקמעות. ויש כאן דבר שהוא דבר והיפוכו. קמעות זה דבר שמצניעים, הם בדרך כלל קטנים, הם מסתירים אותם בתוך הבגד. אנחנו גם מראים כאן בתערוכה שהרבה פעמים הכניסו את הקמעות ממש לתוך המעיל פנימה כדי שלא יראו אותו. ואילו הוא קורא לעצמו רשות הקמעות, זאת אומרת הוא הופך למין משהו ציבורי, ואת הקמעות הוא מייצר על חומר ובטכניקה שנראית כמו שלטים שתולים ברשות הציבור, נגיד של עורכי דין או של העירייה או דברים מהסוג הזה. תמיד התוכן שלהם הוא מעניין, הוא משעשע. כאן הקמע הגדול הזה הוא נגד ספירות מרגיזות. אנחנו כולנו זקוקים לקמע הזה בלי שום ספק, ולידו יש משחק שבו אתה נשאל שאלות, שוב הומוריסטיות, ובסופו אתה מקבל מעין קמע שאישי לך, שהוא מפתיע. בקמעות אנחנו יודעים שקמעות למעשה בנויים על ההנחה שיש אנשים עם ידע על מה שמתרחש בעולם העליון, זה בעצם עניין של מגיה. ומאמינים שבעזרת קמע כזה או קמע אחר יכולים לרפא אישה עקרה, לרפא מחלה, לנצח את האויב וכיוצא בזה, בכל האנושות אני חושב. בכל האנושות. עד היום הזה. נכון. עד היום הזה. לגמרי, זה מאוד. אנשים הולכים למקובלים, מקבלים קמע ומאמינים. ואני באמת מאמין שזה עוזר להם, כי הכוח של השכנוע העצמי הוא כנראה אמיתי. אני ספקן גדול, אבל מה נעשה, אנחנו ספקנים. אז בואי נמשיך רגע בסיפור המקראי, נחזור אחר כך לעוד חלקים אחרים בתערוכה היפה הזאת שלך. אז יש לנו מסורת מאוד מעניינת בספרות ההגדה על משפחה שלמה של שומרי סוד. לאורך כל הדורות, הסיפור המקראי מבסס את זה, יש משפחה של שומרי סוד. וזה בעקבות רחל ששמרה את הסוד ושתקה כשראתה, ידעה את הסוד ושתקה שראתה שמובילים את לאה במקומה. והרעיון הוא כזה שרחל תפסה פלח שתיקה, כלומר החזיקה בפלח של השתיקה, כלומר היא הייתה הראשונה שכביכול כלי עבודה שלה היה שתיקה, עמדו כל גדולי זרעה אחריה בשתיקה. רחל שתקה, ראתה את סבלונותיה, זה הסימנים האלה ביד אחותה ושתקה, ראתה ושתקה. בנימין בנה הקטן, גם הוא שתק. ראיה, האבן שלו בחושן, ב-12 האבנים, היא אבן בשם ישפה. את המילה ישפה קראו כשתי מילים, יש פה. כלומר היה לו פה, אבל הוא שתק. על מה הוא שתק? בנימין היה יודע במכירת יוסף ושותק. הוא ידע שיוסף לא מת. הוא ידע שיוסף נמכר. הוא רואה את אביו מתאבל על מותו של יוסף. טרוף יוסף, הוא יודע ושותק. מדוע? מדוע? שאלה מאוד יפה. אז אין תשובה לשאלה מדוע בנימין שתק, אבל מיד אחר כך מסופר שגם יצחק, אביו של יעקב ידע, וגם יצחק שתק. ועל יצחק יש הסבר. למה יצחק שתק?
אמר יצחק, הקדוש ברוך הוא לא גילה לו ליעקב, ואני אגלה לו. יעקב ניחן ברוח הקודש על פי המסורות האלה. אלוהים יכול היה במפורש לומר ליעקב, יוסף לא מת. וזה בעצם היה נותן לו איזה מין רוגע נפשי. אם אלוהים לא עשה את זה, אומר יצחק, אני אעשה זאת, וכנראה בנימין הלך באותו דרך. אז נחזור למשפחה. משפחה מתחילה ברחל, רחל שותקת, בנימין יודע מעשה עוול נורא ושותק, מי הבא בתור? שאול. הוא היה משבט בנימין. כאשר שאול נמשך למלוכה בידי שמואל, הוא לא מספר. הוא חוזר הביתה, מברר אם האתונות יגיעו בשלום, ואת דבר המלוכה לא הגיד לו. שאול הפעם מתוך צניעות גדולה, שמר את הסוד הנורא. אדם יודע שהוא נמשך למלך, והוא לא מספר. ואחרון ברשימה, אסתר, בנימין, שאול, האחרון זה אסתר. שם כאן אסתר, קפצתי לסוף. אסתר, כולנו יודעים שאסתר נלקחה לבית אחשוורוש, אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה. היא גם מסתירה. זה משפחת מסתירים. זה מאוד מעניין שהמדרש רואה את הקשר הזה, וכל אחד יש לו סיבה אחרת להסתרה כמובן, מדוע הוא מסתיר מה שהוא מסתיר. אז הנה לנו משפחה של מסתירים, הוספנו גם את יצחק למסתירים. בואו נעבור לאגף אחר, את רוצה לשתף אותנו בו? אני רציתי לדבר על, אפרופו משפחת המסתירים, שיש כאן, אנחנו מציגים את חבורת הסוד של בני המנדה, שהיא מאוד מיוחדת מפני שהיא של נשים. זה המקרה היחיד באפריקה שיש חבורת סוד לנשים. כלומר, בדרך זה גברים. בדרך כלל זה גברים, נכון, בדרך כלל זה גברים. ואחד התפקידים המרכזיים של חבורות הסוד, הם לדאוג לחניכה של חברי החבורה, במקרה הזה נשים, בנות, וששם במקום לעשות בת מצווה כמו אצלנו, הן יוצאות למעבה היער עם הנשים החשובות של השבט, רחוק מעיני הגברים, ועוברות תקופות של חניכה שבהם הן לומדות איך להיות נשים מבוגרות, מה תפקידם כלפי החברה, מה תפקידם כלפי המשפחה, בעלם וכו' וכו'. עכשיו, את הרוח של השבט מגלמת מסכה שנקראת סווי, אנחנו מציגים אותה בתערוכה, והמסכה הזאת היא האידיאל הנשי. בעצם על הבנות לשאת עיניים אל המסכה הזאת ולהבין איך צריכה לראות אישה אידיאלית. וכמובן שהיא יפה מאוד, ואורה שחור ומבהיק, והתסרוקת שלה נהדרת, אבל מה שמאפיין אותה במיוחד זה שיש לה פה מאוד מאוד קטן. כלומר, ככה. כן, לא לדבר, לא ללכת רכיל, לא לספר מה שעשו. זאת אומרת, האידיאל הוא האישה השותקת, בדיוק כמו שסיפרת על רחל ועל אסתר במקרה הזה. מעניין. כן. ראיתי גם את הסרטון הנחמד הזה על אותם קבוצה של נשים. בכל מקום ראינו נשים באמת שמגלות סוד בטבען, כך אומר המדרש. כאשר הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, החליט לברוא את האישה הראשונה, הוא התלבט מאיזה חלק מן הגוף של האדם לברוא, הוא אמר, אני לא אברא אותה מהשפתיים, כאישה היא פטפטנית. הוא כבר ידע ש... כן, אנחנו פה קצת מזוגנים, אני מצטער, אני סליחה מהשומעות ומשתי בנותיי ונכדותיי ואשתי כמובן, אבל זה מה שהמדרש, על פי התפיסה הגברית, האישה היא פטפטנית, לכן ראינו כבר לא לגלות סוד לאישה, ושמשון זה דוגמה ברורה, הוא גילה לשתי אנשים שלו ושילם מחיר מאוד מאוד יקר. אז בואו נעבור לעוד סיפור מקראי, מתי אם תחליטי לאן נמשיך אחרי כך, על עוד סיפור מקראי, הפעם על מרים שאת הזכרת, את מרים ואת בת פרעה. מרים לא סיפרה לבת פרעה שבעצם האישה שקיבלה כעת להעניק את משה היא אמו שלו. היא אומרת, תביא לך אישה מן העבריות. היא שמרה את הסוד הזה מפני בת פרעה. אולי אם הייתה אומרת לה שזו אמו, היא לא הייתה מסכימה לעניין כולו. כלומר מרים. וכיוון שהתורה אומרת על מרים, ותר לך על מה ותקרא לאם הילד, העלמה, למה קראו לה פתאום עלמה? התשובה שהיא העלימה את הדבר ולא גילתה סוד. הנה המילים, היא העלימה את העבודה ולא גילתה סוד. גם ילדה קטנה כמו מרים, הייתה קטנה, לפי המסורת הייתה בת 6 כשמשה נולד, כי אהרון היה בן 3 כשמשה נולד, זה נתון מקראי. וההנחה היא שמרים מבוגרת מאהרון עוד 3 שנים. ילדה בת 6, פתאום קוראים לה עלמה,
למה עלמה? התשובה היא העלימה, ידעה כאן לשמור סוד. גם ילדה קטנה יודעת לשמור סודות, בדיוק כמו שיצחק, כפי שאחרים. אולי עוד סוד אחד, לפני שנמשיך הלאה, לסיפורים יותר מורכבים. אברהם יורד למצרים עם לוט, בן אחיו, ואומר על שרה שהיא אחותו, ועולה לו מחיר מאוד יקר, כיוון שפרעה לוקח את שרה, והנה לוט ידע את הסיפור האמיתי, ולא גילה את הסוד. אני קורא לך את המדרש, כי כשהלך אברהם במצרים, לא גילה לוט את סוד אברהם, שאמר אחותי אני. כלומר, הוא גם כן ידע שלפעמים צריך פשוט יד לפה ולשתוק, ולכן חמל עליו הקדוש ברוך הוא והצילו. למה הוא לא מת בזמן המהפכה של סדום? משום שהוא שמר סוד. כלומר, לשמירת סוד זה כנראה מעלה מאוד מאוד גדולה. אני מבין שבדרך כלל אנחנו מרגישים שמכבדים את מי שיודע לשמור סוד. כמה שזה כואב לך, אתה שומר סוד, לפעמים אדם הולך לקברו ואומרים שהוא הולך עם הסוד שלו יחד איתו. כן, שהסוד הלך איתו לקבר, ובדרך כלל זה נאמר גם בהערצה. אולי בצער, אבל גם בהערצה. שהיה מצליח לשמור סוד כל הזמן. נכון. עכשיו לאחרונה קראנו על סליק בתקופת הפלמ"ח, שאנשים שמרו אותו מ-46, 47, ורק עכשיו, בשנות ה-2000 ומשהו, גילו את הסוד הזה, וכל הזמן שמרו עליו בבטן. כנראה סוד זה דבר... זה כבר חלק מהעצמות שלך. אז אני אמשוך חוט מהסיפור שלך, ועל מצרים. מצרים היא תרבות שיש בה הרבה סוד. הרבה סוד. ואנחנו חושבים על האומנות המצרית, על האמונה המצרית, היא אפופה סוד והיא באמת מאוד מאוד מושכת עד היום הזה. זו תרבות מאוד מאוד אהובה. פירמידות המבוכים, הפירמידות המבוכים, איפה קברו, איפה ההסתרות, ההחבאות. מה שאנחנו מציגים כאן בתערוכה זה מעין מומיה, זאת לא מומיה אמיתית, אנחנו יצרנו אותה, שהיא מכוסה בקמעות. והרקע לזה הוא שבמצרים העתיקה האמינו כמובן שהמת יקום לתחייה, אם הוא יעמוד כמובן במשפט הלב מול הנוצה, ישקלו אותה, ואם הוא יעמוד, ליבו יעמוד במשפט הזה, הוא צפוי לקום לתחייה. אבל לא מספיק לקום לתחייה, אתה צריך לקום לתחייה בריא, ועם חוט שדרה, עם האיברים הנכונים וכו'. ולכן החנותים של מצרים היו מכוסים בעשרות קמעות, ולכל אחת מהקמעות האלה היה תפקיד, או הייתה מומיה של הלב, שישמור על הלב, יש את המומיה של חוט השדרה, ויש את המומיות של, קמע, הייתי צריכה להגיד, לא מומיות אלא קמעות, קמע של אלים שקשורים במוות ובפולחן המוות, כמו זיריס, הורוס, איזיס, וזה עולם מרתק. אנחנו גם מציגים את הקמעות האלה וגם הוספנו להם לקסיקון כדי שתוכל, אם זה מעניין אותך, לדעת מה המשמעות שלהם. כל קמע וקמע. כל קמע וקמע, כן. אם נהיה במצרים, אני מושך חזרה ממצרים. אחד הסודות הגדולים, כמובן בסיפור המקראי, העובדה שיוסף לא מת, עלה לגדולה במצרים. אנחנו יודעים את זה, הקורא המקראי יודע את זה, האחים לא יודעים שהוא עלה לגדולה, לכן כשהם עומדים לפניו, הוא לא מסגיר את הסוד הגדול ולא מתוודע עליהם, לפחות לא בהתחלה. אבל בסופו של דבר, יש סודות במצרים, ואחד הסודות שנתגלה אחר כל זה היה סוד שעוד יוסף חי, והאחים לא יכלו לבוא לעמוד מול אביהם, ש22 שנה התענה בשק ואפר, ואמר לו, אבא, אתה יודע מה, יוסף חי, אנחנו מכרנו אותו למכירה ולא אמרנו לך. אי אפשר לומר דבר כזה. אז המדרש מספר שהם מצאו את סרח הקטנה. היא הייתה ביתו של אשר, ילדה קטנה, תמימה מאוד, והאחים אמרו לה, את יודעת מה, תגידי לסבא יעקב, שיוסף עדיין חי. הילדה הקטנה הזאת, בחוכמה או בתמימות גדולה, היא לא באה לישר סבא יעקב חי, אלא עמדה לידו בזמן שהוא התפלל, ושרה שיר ילדים מאוד מאוד תמים, עם חרוז קצת אינפנטילי, יוסף במצרים, יולדו לו על ברכיים, מנשה ואפרים. ויעקב שומע משהו ולאט לאט הוא מתחיל להבין שבעצם יש כאן בשורה גדולה ביותר, ואז בעקבות הבשורה הזאת הוא מברך את סרח באורך ימים שתחיה לחיים ארוכים, וסרח
זו דמות מקראית שנזכרת רק בשמה, שלפי מסורת חז"ל חייתה מזמן ירידה למצרים, עד זמן יציאה מן המצרים, ועד כניסה לארץ ישראל, ועד ימי דוד המלך, ועד ימי רבי יהודה הנשיא, כלומר דמות על זמנית, שרח בת אשר, שחייתה בכל התקופה. ומה גדולתה של שרח פרט לעובדה שהיא סיפרה ליעקב, זה מסופר על מצרים, נחזור למצרים. המדרש עוסק שאלה מאוד מעניינת, למה בשפה העברית יש רק 5 אותיות סופיות? מ' נ' צדיק פ' כ', למה אין לנו ק' סופית, ולמה אין לנו ל' סופית? אגב, בערבית יש הרבה יותר אותיות סופיות, מי שיודע. למה אין רק 5 אלה? והתשובה שהאותיות האלה הם קודים לגאולה. כל אחד מ5 אותיות האלה הם קוד, שמי שיודע אותו נגאל וזכה להיגאל, ובזכות האות כ' איכשהו אברהם ניצל ממה שהראה לו באור כסדים, באות מ' יצחק ניצל מהפלישתים וכולי, כל הדברים האלה. והאות פ' זה גאולת מצרים. מה זה גאולת מצרים האות פ'? אם יבוא הגואל ויגיד פקדתי אתכם, זה הגואל האמיתי. כל אחד אם יבוא ויאמר אני בא לגאול, אני בא להושיע, אני בא לסייע, אני בא להציל, אל תאמין לו. הוא חייב להגיד פקדתי. ואת הקוד הזה קיבל אברהם כבר בברית בין הבתרים, והעביר ליצחק וליעקב, ומיעקב זה עבר לאשר, ומאשר לביתו שרח. ובאמת כאשר משה מגיע, איזה פרא למוד מדבר ממדיין, מי הכיר אותו? בחור בן 80, איש בן 80, מי הכיר אותו? והוא אומר להם, עשה להם כל מיני תרגילים, שפך מים, הפך לדם, לקח מקל, הפך לנחש, הם לא האמינו לו. ואז הוא אמר להם, פקדתי. הם רצו לשרח. אמרנו פקדתי. אז אומרת להם שרח, הוא הגואל האמיתי. היא ידעה את הקוד, דיברנו על קודים, ובזכות זה שהיא הייתה חייתה לאורך כל התקופה, מימי יעקב עד יציאת מצרים, בזכותו אנחנו כאן. או כמו שאני אומר פעמים רבות, בזכות שרח אנחנו יכולים לקיים את ההרצאה במוזיאון ישראל בירושלים, כי אחרת לא היינו יוצאים ממצרים, משום שמשה לא היה מתקבל על ידי אנשים. אז גם שרח ברשימה הגדולה הזאת, היא בעצם זכות, אישה שיש לה זכות. אני יודע היום את הצופן, כדי של הגאולה? כן, זה עוד צדיק. אני יודעים, זה עוד צדיק. העוד צדיק, מ' נ' צדיק, העוד צדיק זה הגואל האמיתי, אני לא יודע על מה עוד צריך להגיד העוד צדיק, כן. זאת שאלה אחרת. שאלה אחרת. אוקיי, יש לנו זמן לעוד פינה אחת במוזיאון, רוצה להזכיר עוד אחת? אוקיי. יש לנו כתר בתערוכה. לא, דיברנו על ים המלח. אולי נדבר על נהדר. על המגילה. בסדר גמור. מול עיניי ברגע זה, כן. נכון, מעולה. אחד המוצגים שאנחנו מאוד מאוד שמחנו שהצלחנו להביא אותם לתערוכה הזאת, זה עותק של מגילת הנחושת. מגילת הנחושת כנראה נכתבה על ידי כת מדבר יהודה. היא מוזרה מאוד, גם מפני שהיא חרוטה על נחושת. לוחות נחושת. על לוחות נחושת ממש, ולצערנו, למרות שהיא שייכת לכת מדבר יהודה שהדברים החשובים שהיא כתבה נמצאים פה בהיכל הספר במוזיאון ישראל, המגילה הזאת התגלתה גלולה על ידי קבוצת חופרים נזירים דומיניקנים צרפתיים, וכיוון שירדן שלטה בשטח, ירדן לקחה את המגילה אליה. כדי לפתוח את המגילה הזאת היה צריך לנסר אותה ל18 חלקים, ואז לחבר מחדש, וכשקראו אותה הסתבר שמתוארים כאן למעלה מ60 אוצרות, אוצרות מדהימים, טונות של זהב וכסף וכלים יקרים. ובצד התיאור של האוצרות יש רמזים למקום שבו הם מוחבאים, רמזים ממש חידתיים. משהו כמו 3 צדדים ימינה מן העץ. כן, בדיוק ככה. נגיד בבקעה הזאת, ובצד ימין וכולי וכולי. מפת אוצר כתובה. חיפשו אותם? מה זה חיפשו אותה? יצאו לפחות 8 משלחות עד היום לחפש את האוצרות האלה, אבל הם לא נמצאו. רוב החוקרים מאמינים שלא מדובר באוצרות אמיתיים, אלא שמדובר באיזה
רעיון מופשט של כת היסעים. יש כאלה שחושבים שהם מתארים את אוצרות בית המקדש. כך או כך זה לא התגלה עד היום. אנחנו מציגים כאן עותק של המגילה הזאת, כי כאמור היא נמצאת בירדן. יש 3 עותקים כאלה בעולם, אחד בירושלים, באקול ביבליק, והם באמת בטוב ליבם הרשו לנו לקחת ולהציג את זה פה בתערוכה, ואנחנו פונים לקהל ואומרים בואו תקראו את המגילה, נראה אולי מכם תצא מפי ילדים ויום כן, בדיוק, מי יודע, אולי אתם תפצחו את הסוד המסתורי ביותר של כת מדבר יהודה. סוד מרתק, מי כותב על נחושת דווקא? בדיוק. זה גם כן סוד בפני עצמו. זה בפני עצמו, לא ברור העניין. סוד על סוד על סוד. כן, אבל אנחנו יכולים עוד לסיום עוד כמה ככה, להזכיר כמה סודות מאוד מפורסמים. סוד מפורסם כמובן זה המשפט בתלמוד הבבלי ובמדרש, נכנס יין, יצא סוד. שכרות, השיכור לא יכול לסתום את פיו, ונכנס יין, יצא סוד, ולמה בחרו דווקא ביין וסוד זה ברור. כי יין, י' י' נ' זה 10, 10, 50, סוד, סמך ו' ד' זה 60, 6, 4, 70, 70. כלומר, יש פה תחלופה של 70 ב-70, יש פה משחק מאוד יפה, מי שלא יודע, מעבר זה 70 יוצאים, 70 נכנסים, נכנס יין, יצא סוד, ואז כמובן האסון קורה. לכן לא מגלים סודות למי שעשוי להשתכר, ובשכרותו היום יש גם כל מיני סמים ודאי שבעזרתם מוציאים סודות מאנשים וכו', זה די מפחיד למען האמת. ואני טרחתי וחיפשתי, למרות כל הדוגמאות המקראיות שהבאנו, רחל ולוט ויצחק וסרח וכו', לא מצאתי סיפור כמעט על משהו בעולם חכמים על גילוי סודות, חוץ מסיפור קצר אחד בלבד, בתלמוד הבבלי, מעשה בתלמיד שיצא עליו קול, הייתה איזו שמועה, שהוא גילה דבר שנאמר בבית המדרש. הוא הפיץ ברבים דבר היה שייך לבית המדרש, וזה אחרי 22 שנה. 22 שנה הוא שמר את הסוד בקרבו ולא גילה, ולאחר 22 שנה שהוא גילה אותו, הוציא אותו רבי עמי מבית המדרש. אמר זה מגלה סוד הוא, הוציא אותו החוצה. אפילו 22 שנה הוא שמר וזה לא מספיק. לא, הבעיה שאנחנו לא יודעים מה היה הסוד. זה מה שמקובל אותי, לפחות כבר תאמר לי מה היה אותו סוד. כבר הסיפור הזה הוא עדיין סוד בתוך סוד בתוך סוד, בסודות כאלה יש לנו רבים, ומסיים המדרש מוסר השכל. גדול כיסוי הסוד, שכל המגלה סוד חברו כאילו שופך דמים. זה יכול להביא למוות או לרצח, לא לגלות סוד. גדול המכסה סוד חברו, שהוא מקיים מחשבות חברו, ואם אינו מכסהו הוא מפר מחשבתו. כלומר צריכים לשמור על הסוד, ואני מקווה שבעקבות התערוכה הזאת כל אחד מן הצופים, צעירים, גם מבוגרים יגיעו לפה ויענו, אני מבטיח לך, זה ודאי לא רק לילדים, יבין את החשיבות הגדולה של סוד, כל אחד יש לו סוד משלו. היום פיצחנו קצת, דיברנו על קצת מן הסודות ויותר ממה שלא אמרת, אני יודע שיש כאן, אבל אפשר להשאיר את הסוד הזה לאחרים, סוד גלוי, מה עוד יש בתערוכה? סודות שלא דיברנו עליו. אז אני חושב שסידדנו את הסודות במשך שעה ארוכה. מרתק. תודה רבה, למדתי רבות, אני אראה את התערוכה עכשיו אחרת, אני רוצה לסיים בשבת שלום, לך מיכל, ולתודה לכל העוסקים במלאכה, גם במוזיאון, גם בית אביחי, שמותיהם מיד יופיעו על המסך, ואומר שוב, שבוע הבא נמשיך בפרשות שלנו, ושמור סודות חברים, זה חשוב מאוד, שבת שלום.